לימוד אנגלית הפך בשנים האחרונות לצורך כמעט בסיסי בישראל, מהילדים בבית ספר ועד למבוגרים בשוק העבודה. יש מערכת החינוך הרגילה והמסורתית, אבל נוצרו גם כל מיני פתרונות חדשניים שעלולים לשנות את הדרך בה אנחנו לומדים שפות. איתנו נמצא יוני כהן, מייסד ומנכ"ל חברת אייפל. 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 אז תיקנת אותי, היית פה כבר פעם, ואמרתי, אייפול. אנחנו מדברים על אנגלית, ואנחנו מנסים לחבר את זה לתוכנית, באיזושהי צורה, לתוכנית הכלכלית שלנו, שבעצם אנגלית זה דבר נורא חשוב בעולם העסקי. אנשים באים לפעמים, מנהלים בכירים, עזוב, יש שרים, לא רוצה לנקוב בשמות, וחברי כנסת שבאים לתפקידים בכירים, באנגלית שלהם לא מי יודע מה. היו לנו גם באייפל, אגב. מה? אני לא אגיד כאילו זה, אבל הגיעו לנו גם מהחברי כנסת שלמדו באייפל. זהו, אז הם רוצים בטח, הם יודעים אנגלית, והם רוצים לחדד את השפה. בדיוק. איך הטכנולוגיה עושה שינוי כל כך משמעותי בלימוד שפות? אז כמובן שעכשיו, מן הסתם זה ה-AI, שהוא נכנס והוא משפיע בכל מקום, ובעולם השפה הוא מאוד מאוד משפיע. כי היום אתה פותח את ChatGPT או ג'מיני של גוגל. כן, אתמול שיחקתי עם ג'מיני כל הלילה. ואתה יכול פשוט להתחיל לדבר איתו באנגלית, ואתה יכול גם להגיד לו, תתקן לי את השגיאות. הוא ממש יכול לשמש כמורה. אז זה הבשורה כרגע מבחינה טכנולוגית הכי גדולה בעיניי שנכנסת לעולם השפות, וזה מעלה גם שאלות גדולות לגבי עתיד המורים באנגלית וכולי. אבל אנחנו רוצים בעצם, תראה, בסוף התלונה הכי גדולה בעולמות הטכנולוגיים, ולא רק בלימוד שפות, זה איך אני בעצם לוקח את העולם הטכנולוגי, אבל לא מאבד גם את האלמנט האישי. זאת אומרת, בסוף אתה לא רוצה לדבר עם בוט או עם AI, אתה רוצה מורה. ובטח שבאנגלית, שלפחות ממה שאנחנו מכירים ורואים, האתגר הכי גדול הוא לא לבצע את ההרשמה הראשונית, אלא להתמיד. כי עד שאתה רואה את השיפור, ועד שאתה מכניס את זה בלוז, זה מאוד מאוד קשה. וכשאתה מדבר עם בוט, אין לך את המחויבות הזאת להגיע לשיעור. אין איזה קשר אישי שאתה בונה עם מורה אמיתי, שגורם לך לרצות הרבה פעמים, וזה מה שאנחנו עושים באייפל, להגיע לשיעור ולהצליח להתמיד בדבר הזה. אז אתם בעצם משלבים בין העולמות של ה-AI או הווירטואלי לבין אמיתיים, איך אתם עושים את זה? בדיוק, אז המטרה שלנו ומה שאנחנו עושים זה בעצם לשלב את שני העולמות, כאשר הבייס הוא עדיין המורה, שאתה יוצר איתו חיבור אנושי טוב. זה עדיין, בווידאו. בווידאו ממש מורה אחד על אחד אמיתי, שאתה מדבר איתו, וכיף לך בשיעור, ואתה נהנה, ואתה מחכה להגיע לשיעור, אבל אנחנו לא רוצים לוותר על כל מה שהיה מציע. אז מה שאנחנו, חלק כבר קיים, וחלק אנחנו בפיתוח כל הזמן, בעצם להכניס כמה שיותר תרגולים מיידיים על כל מה שלמדת בשיעור, באמצעות AI, מיד בתוך האפליקציה, דוח שיעור מאוד מפורט, כל מה שאפשר להכניס כדי להקל ולעזור לתלמידים להתמיד עם AI, אנחנו משלבים. מי התלמידים העיקריים? בוא נדבר רגע על עולם העסקים. אני יודע כמה זה חשוב. תראה, בישראל כולם מקבלים אנגלית בבית ספר, זה לא כמו בחו"ל, כמעט כל אחד פה שגומר 12 שנות לימוד, יוצאים פה עם אנגלית כזו או אחרת. איך אתם מחזקים את זה? עכשיו אני רוצה להתחיל להתערבב בעולם העסקי, ואני רוצה לחזק את האנגלית שלי. אז אחת הפניות באמת הכי, נקרא לזה נפוצות שיש לנו, זה לא דווקא באמת מי שרוצה בעולם העסקי, שלא יודע בכלל אנגלית, אלא הרבה אומרים לנו, תקשיבו, אני יודע אנגלית. אין לי את הביטחון הזה, עכשיו אני נכנס לפגישה, אני צריך להרשים, אין לי את הביטחון לדבר. אני חושב שזה הבקשה הכי נפוצה, ומה שהם באמת צריכים זה פשוט לשבת יום-יום במשך X זמן עם מורה, לקבל חזרת הביטחון הזה, לדבר, לשפשף את האנגלית, והם באים אלינו אחרי חודש, חודשיים, 3, אומרים, בוא'נה, זה מה שהייתי צריך. איך התהליך עובד איתכם? זאת אומרת, אני נרשם. אתה נרשם, אתה עושה שיעור ניסיון קודם כל חינם, אנחנו לא מפחדים לתת שיעור ניסיון חינם, כי אנחנו יודעים מה אנחנו שווים, ואנחנו יודעים שאחרי השיעור ניסיון אתה תרצה להמשיך איתנו. אחרי השיעור ניסיון, אם ראית כי טוב ואהבת, אתה יכול לרכוש בעצם מנוי, שמאפשר לך לבצע X שיעורים בחודש, יש כאילו מספר מנויים, והשוס, כאילו זה המחיר, זה יוצא לך בממוצע 20-25 שקלים לשיעור, בין אם אתה רוצה ללמוד אנגלית עסקית או אנגלית... זה כולל גם את ה-AI וגם זאת אומרת, את השילוב בין... והכל בפנים, וכן, וזה הכיף. ה-value for money פה הוא... אני לא אובייקטיבי, אבל הוא מאוד גבוה. אנחנו גם מקבלים את הפידבקים איך הפידבקים באמת מהמנויים? פידבקים מדהימים, אני באופן אישי הכי אוהב את הפידבקים האמת דווקא מההורים, כי קשה פה בישראל כלכלית, ואני אפילו בתור ילד בעצמי, איך שהגעתי לאייפל, זה כי לא כל כך למדתי אנגלית, ואחר כך רציתי מורה פרטי וזה היה נורא יקר, וזה כיף לקבל פידבקים מההורים שאנחנו יכולים... אז גם תלמידים בהם, זאת אומרת שרוצים לחזק את האנגלית שמקבלים בבית. כן, המון תלמידים, ואנחנו מקבלים פידבקים מההורים שאומרים, בוא'נה, במקום לשלם 600 שקל בחודש למורה פרטי לילד שלי, חסכתם... אם זה עובד, זה נהדר. במשפט אחד, מה החזון שלכם? החזון הוא כבר מתממש, והחזון הוא פשוט באמת
שכל ילד וכל אדם שרוצה ללמוד אנגלית במחיר נגיש, עם מורה אחד על אחד וטכנולוגיה מתקדמת, יוכל לעשות את זה, שהתקציב הוא לא יהיה המגבלה שלו. אצלכם זה רק אנגלית? אין יומרות לעשות צרפתית? אתה יודע מה הייתי עושה? אנגלית זה מאוד חשוב. מה עם ערבית? אז האמת שזה עולה, ואנחנו מקבלים... השכנים שלנו פה מים. אנגלים, צרפת, הם ערבים, כי אנחנו צריכים להבין אותם. אנחנו מקבלים באמת גם המון אנשים שאומרים לנו, למה לא עוד שפות? אנחנו מתים על האפליקציה, למה לא עוד שפות? אני מאמין מאוד במיקוד. אני חושב שדווקא המיקוד הזה הוא טוב, הוא טוב. אוקיי, אז אני אעשה מתחרה, אני אעשה לך בערבית. אעשה אפליקציה לערבית. אני אלמד ממך ועשה בערבית. תודה רבה. תודה רבה רבה.